הנה ניסים, נותן את רדוול. בא דוסון חוסם, עכשיו זה 2 על 1, דוסון עושה את ההטעיה. 6-0, שון דוסון. 4-4-0, זו התוצאה, פניני מוסר עכשיו את הכדור ליריב, זהו גרין. אם לא כל כך הגיע למשחק גרין, דוסון! קיצוני סופה. ראית מה זה בחוק החדש? ראיתי. איזה תנועה יפה, איזה פוטנציאל, כמה יכולות. קלסביץ', גרין מוציא כדור, דוסון ינסה להיכנס עד הסוף. הנה שון דוסון מעופף ומראה לנו בדיוק מה הוא יודע. קלסביץ', יפה מאוד. והוא מאבד עכשיו. ועכשיו זה 2 על 1 בצד השני, דוסון! שון דוסון מטביע את כל חולון לתוך הטבעת! דיברנו מקודם על מתי אתה רץ, מתי אתה לא רץ, אבל פה שהם חוטפים כדורים,